היי, ערב טוב לכל ההורים שהצטרפו אלינו. אני הילה רענן, מייסדת קהילת דיבלופי, ואחת ממנחות הפודקאסט ילדים זה אנחנו, של מרכז שניידר לרפואת ילדים. בשבועות האחרונים קיימנו כמה הרצאות עם מומחים מתחום בריאות הנפש, במסגרת ההרצאות של שניידר עד הבית. והיום אנחנו מנסים איכשהו, אם אפשר לקרוא לזה, לחזור לשגרה, עד כמה שאפשר. אנחנו ניפגש פה פעם בשבוע, בימי שלישי, בשעה 9 בערב, וכל פעם נדבר על נושא אחר שקשור לרפואת ילדים. הערב אנחנו נארח פה את דוקטור רון ברנט, מנהל המחלקה לרפואה דחופה במרכז שטיידר. סליחה, ונדבר על רפואה דחופה בצל המלחמה, לקראת החורף הקרוב. היום הרגשנו אותו ככה, לפחות במרכז. מה חשוב שאנחנו ההורים נדע כדי שמצד אחד לא נגיע למחלקה לרפואה דחופה, מיון, אם זה לא היה ברור, כשאין צורך, ומצד שני לא נזניח מצבים רפואיים מסוכנים שחייבים לקבל טיפול רפואי דחוף, וגם נדבר על איך נדע להבדיל בין שני המקרים ולקבל את ההחלטה הטובה ביותר עבור הילדים שלנו. בשבוע הבא אני רק אגיד, ככה למי שזה מעניין, אנחנו נארח את דוקטור עירית שור ספיר, היא מנהלת המרפאה לטיפול בהפרעות קשב וריכוז בשניידר. היא תדבר איתנו על איך מאבחנים הפרעות קשב וריכוז, איך מטפלים, והאם לימי המלחמה שעוברים על כולנו יש השפעה על הפרעות הקשב והריכוז של הילדים שלנו. אז ככה ניתן לכם איזה ספוילר, תבואו, סופר מעניין. כל ההרצאות שלנו נבחרו בקפידה, כדי שאתם ההורים תקבלו את המידע הכי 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 אמין ומדויק מהמומחים של שניידר, בנושאים שהכי מעניינים אותנו. אני גם אימא לשלושה ילדים. אז אני ממליצה לכולכם להישאר מחוברים בקבוצת הוואטסאפ, שם אנחנו שולחים ושולחות אזכורים לגבי ההרצאות, לינק שבו ניתן לשלוח שאלות לפני כל הרצאה, וגם לינק למשוב. גם אחרי ההרצאה הזו אנחנו נשלח לינק למשוב, אם יש לכם דקה או שתיים אנחנו ממש נשמח אם תמלאו אותו, זה חשוב להמשך. אז כמו שאמרתי, דוקטור רון ברנט מצטרף אלינו עכשיו, היי, מה שלומך? אהלן, ערב טוב. בסדר יחסית. בסדר יחסית. הגדרה מעולה. כן. מדויקת מאוד. איך? מדויקת מאוד. למי שלא מבין על מה אנחנו ככה מתבדחים בינינו, אני כתבתי שיר שקוראים לו בסדר יחסית, וככה על השאלה הזאת שמאוד מוזר לענות עליה בימים האלה. רון, אתה מנהל המחלקה לרפואה דחופה בשניידר, והיום אנחנו נדבר על רפואה דחופה בצל המלחמה ולקראת החורף. נכון. אנחנו מיד נפנה לך את הבמה שתתחיל בהרצאה שלך, אבל אני רק מזכירה לצופים שלנו שבסוף ההרצאה, שתארוך בין 20 ל-30 דקות כזה, אנחנו נענה על השאלות שלכם. אז אם במהלך ההרצאה עולות שאלות, בבקשה תכתבו לנו אותן. זה לא צ'אט, זה Q&A, אני חושבת, בוובינר, אז ב-Q&A אני מרכזת את כל השאלות במהלך ההרצאה של רון, ומיד לאחריה אני ככה נפתח מיקרופונים ונענה על השאלות. אז כבר מעכשיו, גם לאורך ההרצאה, אם עולות שאלות, משהו לא ברור, תכתבו לנו, אנחנו נתייחס בסוף. ואני רוצה רק לומר מראש שאם תהיה אצלי או אצל רון, דוקטור ברנט, אזעקה במהלך השידור, אנחנו כמובן נעצור את השידור לכמה דקות, נלך למרחב המוגן, אבל תחזרו אלינו כי אנחנו נמשיך ברגע שנוכל, אנחנו לא נסיים את השידור. אז דוקטור ברנט, אני מעבירה את השידור אליך, ואנחנו ניפגש אחרי. תודה רבה, אילה. שמחה. שנייה. אוקיי, אז ערב טוב לכולם. תודה שלקחתם זמן לשבת איתנו, גם בימים הלחוצים האלה, אני בטוח שלכולם יש הרבה דברים על הראש. אבל באמת חשבנו לדבר קצת על המחלקה לרפואה דחופה, על מצבים דחופים, ואנחנו באמת בתקופה של מלחמה, אבל גם החורף, הנה בדיוק לכבוד הוובינר שלנו, הראה את הראש, ואנחנו רואים את זה לא רק בגשם, אלא גם במחלות, ולפעמים יש התלבטות, כי יש פה איזושהי סתירה, נכון? אנחנו מצד אחד רואים טוב תקופה של מלחמה והזקות, ואני לא רוצה להתאפס בחוץ, והאם באמת חייבים לגשת למחלקה, ומצד שני, התחלואה מתחילה לעלות, כי בכל זאת חורף, ואנחנו ננסה קצת לענות היום על מתי צריך לגשת למחלקה לרפואה דחופה, ומה במקרה שיש מצבים דחופים, מה אתם יכולים לעשות בבית. אז לגבי השאלה כבר הראשונה, אני כל פעם אתם שמים לב, אני אומר מחלקה לרפואה דחופה ולא מיון, כי אנחנו באמת התמחות בפני עצמה, אני רופא ילדים, אני גם רופא רפואה דחופה ילדים, מיון זה איזשהו שם אנכרוניסטי, פעם היו, אם אתם זוכרים, היו מחלקות שהיה מיון פנימי ומיון אורתופדי ומיון כירורגי,
ואצלנו היום בהתמחות שלנו של רפואה דחופה, אנחנו אמורים לתת, אמורים ויודעים לתת מענה לכל מה שנכנס דרך הדלת, בין אם זו בעיה פנימית, כירורגית, נפשית, אורתופדית, לכל אנחנו נותנים מענה לכל הבעיות הדחופות. מי מגיע אלינו למלר"ד בשניידר? כל ילד מגיל 0 עד גיל 18, לפעמים יש גם מטופלים מעל גיל 18, הם מטופלים שלנו עם מחלות כרוניות שנמצאים במעקב. וכששואלים מי צריך להגיע, אז כמו שאנחנו מלמדים את הרופאים שלנו ואת הסיעוד, כך אנחנו גם אומרים לכם ההורים. יש איזשהו משולש הערכה ראשוני, שבו אנחנו אומרים האם יש בעיה שמצריכה בדיקה דחופה. אם לילד יש איזושהי בעיה בנשימה, אתם רואים אותו מתנשם מאוד ומתנשף מאוד. אם אתם רואים שהילד, הצבע עור שלו נראה לא טוב, משמעיד על זה שהדם לא זולח, לא זורם היטב לאור. אז אם יש חיוורון מאוד פתאומי, או אם יש כחלון, או אם יש איזושהי ירידה במצב ההכרה, הדברים האלה אומרים שיש פה מצב דחוף, וצריך להיבדק על ידי רופא כמה שיותר מהר. אז אם הרופא ילדים שלכם פנוי וזמין, זה מצוין, אם זה מוקד או אם זה אנחנו, אבל אם משהו מהקריטריונים האלה קיים, יש לגשת לבדיקה רפואית דחופה. כשמגיעים אלינו למלר"ד, מה צריך להביא? קודם כל צריך להביא סבלנות. למה צריך להביא סבלנות? כי בניגוד למרפאה שקובעים תור ובאים ומתקבלים בשאיפה בתור בזמן שקבעו לכם, אצלנו באים לפעמים 10 ו-20 ילדים בבת אחת. חלק ממה שאנחנו עושים, פה זה באמת למיין, אנחנו מקבלים את הערכה הראשונית ואומרים, אוקיי, זה ילד שצריך להיבדק מיד, זה ילד שיכול להיבדק לאחריו ולאחריו, ולכן הבדיקה אצלנו היא לאו דווקא לפי סדר ההגעה, אלא לפי המצב הרפואי. הדחופים יותר ייבדקו מהר יותר. באיזשהו מקום אולי עדיף שבאים ורואים אתכם, אומרים, טוב, אתם עוד יכולים לחכות רגע, כנראה שהמצב של ילד הוא סך הכל בסדר. אז בואו נמשיך. מה הדבר, וזה נכון לכל הרפואה, ואני תמיד אומר את זה, הדבר הכי חשוב בכל הרפואה זה קודם כל מניעה, שלא תצטרכו להגיע אלינו בכלל. וישנם בילדים כמה דברים שמאוד חשובים. להרחיק תרופות, להרחיק חומרי ניקוי מהישג ידם של ילדים, להרחיק, אנחנו רואים פלטות חשמליות ומיחמים, ילדים לפעמים מניחים יד על הפלטה, אם הם עושים אותה נמוך מדי, מיחמים לפעמים, או אפילו לא צריך להיות רק מיחם, הורה מכין לעצמו איזה כוס תה, וילד שופך את זה על עצמו, כל אלה דברים שהמניעה, להיזהר לא להגיע למצבים האלה, יכולים בכלל לחסוך את הביקור אצלנו. כמובן שנסיעה ברכב עם כיסאות בטיחות מותאמי גיל, כמובן שכשעולים על אופניים לשים קסדה, מעבר לזה שבכלל כל הכלי רכב, כל הכלי רכב של ילדים, אופניים וקורקינטים ובימבות, גם הם כלויי גיל, נכון? אנחנו יודעים, אסור לילדים לרכב על קורקינטים מתחת לגיל 16. ודבר אחרון, חיסונים, אני אזכיר את זה גם בסוף, זה אחד מההישגים הרפואיים הכי גדולים של המאה ה-20. כל הדברים האלה, השילוב של הדברים האלה, המניעה, זה הדבר הכי הכי חשוב, שלא תצטרכו בכלל להגיע אליהם. בואו אבל נדבר לרגע, נניח ובאמת יש מצב חירום. ונתחיל במצב חירום הכי משמעותי. אתם רואים ילד שוכב על הרצפה ולא מגיב. יש סדרה של פעולות שצריך לעשות, אם אתם כהורים תעשו אותם, ואתם לא צריכים להיות אנשי צוות רפואי, אבל אם תלמדו לעשות את הדברים הראשונים, אז אתם תהיו החוליה חשובה מאוד בשרשרת הזאת שאתם רואים פה לפניכם, כדי להביא את אותו ילד להתאוששות בסוף. אמרנו, השלב הראשון בשרשרת זו המניעה, השלב השני, הקריאה לעזרה למגן דוד אדום, עיסויים והנשמות, אלה שתי חוליות בשרשרת שאתם יכולים לעשות, וכל, לא צריך להיות צוות רפואי בשביל זה, בלעדיכם, בלי החוליות האלה, לא נגיע להחייאה מתקדמת, לטיפול בבית חולים ולאותו שלב בהתאוששות, ולכן השלבים הראשונים של כולנו הם כל כך חשובים. אז מה הצעד הראשון? רואים שילד שוכב על הרצפה, דבר ראשון תבדקו שאין סכנה. אולי הילד היה בתוך שלולית והיה שם איזה כבל חשמל חשוף, אם אתם תרוצו לילד גם אתם תתחשמלו,
צריך להיזהר לראות שאין סכנה, לא לכם ולא לילד. ומסתכלים על הילד ומסתכלים, אולי הוא סתם ישן ואתם בניעור קטן תעירו אותו ותראו שהוא מתעורר והכל בסדר ולראות אם הוא נושם כרגיל, אבל אם הוא לא נושם כרגיל, תקראו לעזרה. אם יש לכם טלפון, חייגו 101 למד"א, ולאחר מכן בצעו 30 ניסויים ושתי הנשמות, וחוזר חלילה, 30 ניסויים, שתי הנשמות. אני תכף נרחיב קצת על איך עושים ניסויים ואיך עושים הנשמות. אחרי זה אנחנו, יש מכשיר שנקרא דפיברילטור, AED. אם אין לכם אותו, תמשיכו את הניסויים והנשמות, ואחרי זה תתקשרו למד"א. אם יש עוד מישהו לידכם, תגידו לו, לך, והמכשיר הזה, אתם תראו, בטח ראיתם אותו בפארקים ובקניונים למיניהם, ובמוסדות ציבור, זה מין קופסה צהובה שתלויה על הקיר, ואפשר לפתוח אותה, בתוכה נמצא הדפיברילטור. אז איך עושים את ה... אז אנחנו מתחילים, אמרנו, את המחזורים של 30 ניסויים משתי הנשמות, בילד אנחנו לוחצים במרכז החזה, עומק של בערך 5 סנטימטר, ובתינוקות משהו כמו 4 סנטימטר עם שתי אצבעות. הייסויים בילדים צריכים להיות מהר וחזק. אנחנו מדברים על קצב של בין 100 ל-120 ייסויים בדקה, לא משנה מה הגיל של הילד, בין 100 ל-120 ייסויים בדקה. זה משהו כמו טה, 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 טה. צריך ללחוץ בערך שליש מקוטר בית החזה. זה משהו כמו 4 סנטימטר בתינוקות, 5 סנטימטר בילדים. קשה, מי שלא יתאמן בזה, קשה לדעת את זה מראש, אבל אתם תרגישו שאתם נכנסים עד שהלחץ מתגבר ויש לכם לחץ נגדי. ובכל עיסוי תאפשרו לבית החזה לעלות מחדש למעלה, כי בעצם כשאנחנו מעלים את היד ונותנים לבית החזה להתפשט, הלב מתמלא מחדש בדם. בלחיצה הבאה אתם מזרימים את הדם שהוא לגוף. תנסו שיהיו כמה שפחות הפרעות מניסויים. בעצם כשאנחנו עושים ניסויים אנחנו בונים את הלחץ בכלי הדם. כל הפרעה מורידה את הלחץ מחדש. ולכן גם תימנו מהנשמות עודפות. ואם אתם לא בטוחים, ואתם מרגישים לא בטוחים על הנשמות, עזבו, תעשו רק את הייסויים. בין 100 ל-120 ייסויים בדקה, גם זה מספיק טוב. איך עושים את הייסויים? אז דיברנו, אם זה ילד קצת גדול יותר, אפשר בשתי ידיים, מניחים ממש ככה יד על יד, מרפקים נעולים, ועם הגב עולים ויורדים למעלה למטה. אם אתם מאוד גדולים, הילד מאוד קטן, אפשר לעשות את זה גם ביד אחת. בתינוקות אפשר בשתי אצבעות, ובכל המקרים האלה, המיקום שלנו הוא מעל החלק התחתון של עצם בית החזה, אנחנו קוראים לזה הסטרנום, החלק התחתון של עצם בית החזה, שם אנחנו לוחצים. מי שמכיר ועשה איזה שהם הדרכות, יודע שאפשר גם בתינוקות קטנים, אפילו ממש להקיף את התינוק, ועם האגודלים לעשות את הלחיצות. אני אחזור עוד פעם על התמונות, אז אתם רואים או שתי ידיים מרפקים נעולים, האצבעות שלובות זו בזו, או יד אחת מרפק נעול, בשני המצבים האלה אנחנו עולים ויורדים עם הגב, ועושים את ה... וכך מבצעים את הלחיצות. אפשר שתי אצבעות בתינוקות, אפשר שתי אצבעות שמקיפות את הילד, כולם מטרתם לייצר לחץ בחלק התחתון של עצם בית החזה, בקצב של כ-100 עד 120 לחיצות לדקה. במידה ואתם, כמו שאמרתי, אתם לא מרגישים בטוחים, תעשו רק את הייסויים. אבל אם היה לכם איזשהו ניסיון, או אתם כן מרגישים שאתם יכולים לנסות, רצוי אחרי 30 ייסויים לתת שתי הנשמות. ואיך עושים את ההנשמות? מניחים יד על המצח של הילד, מתים אותו לאחור, יד על הסנטר ופותחים את הפה, ובילדים קטנים מכסים את הפה ואת האף, בילדים גדולים יותר רק את הפה וסותמים את האף, ונותנים שתי הנשמות. בהנשמה, כל הנשמה, איך אנחנו יודעים שהיא טובה, אתם תראו את בית החזה עולה. נותנים הנשמה של בערך שנייה. הנשמה של שנייה, ואתם לוקחים אוויר, ועוד הנשמה של שנייה, ומיד חוזרים לבצע עיסויים. את זה אתם עושים 30 עיסויים, שתי הנשמות. 30 עיסויים, שתי הנשמות. ברגע שמגיע לכם הדפיברילטור, הדפיברילטורים היום הם מאוד מאוד פשוטים. פותחים אותם, ואתם רואים, יהיה שתי מדבקות, על כל מדבקה יהיה ציור איפה להדביק, אחת מקדימה, אחת או בצד, או אם זה ילד ממש קטן מאחור, לוחצים על הכפתור, הדפיברילטור ידבר. הוא יגיד לכם, תפסיקו עיסויים, אני מעריך קצב. אם צריך לתת שוק חשמלי, הוא יגיד, צריך לתת שוק חשמלי, תלחצו על הכפתור,
אם לא צריך לתת שוק חשמלי, הוא יגיד לכם, תמשיכו 20. ככה אתם ממשיכים, ובכל 5 סטים של 30 עיסויים, שתי הנשמות, אתם חוזרים ועושים הפסקה ונותנים לדפיברילטור להאריך מאמצים. עכשיו ברור לי שדי קשה מרק הכמה דקות האלה באמת להבין איך עושים, איך מבצעים את העיסויים, אבל א', אולי זה רענון למי שכבר שמע את זה פעם ולא זוכר בדיוק, ומעבר לזה אני יכול להמליץ בכל עיר, יש במסגרת העירייה, לפעמים בבתי ספר, מדה, יש קורסים מאוד קצרים של החייאה בסיסית. זה החייאה הבסיסית, מאוד ממליץ לגשת ולקבל את ה... להקדיש את 4 שעות האלה, זה לגמרי יכול להציל חיים. עכשיו אנחנו בתקופה של מלחמה, ואנחנו גם רואים יותר פציעות. חלק מהפציעות זה כי מבוגרים וילדים רצים, תפוס מחסה, רצים לממד, נחבלים בדרך, וחלק לא עלינו, זה גם באמת פציעות מרסיסים וכו'. אז בואו נתחיל לדבר טיפה, באמת, טיפה על טראומה. מה קורה אם יש חתך ויש איזשהו דימום? אז בואו נתחיל אם יש דימום יותר משמעותי. אם יש דימום משמעותי, הטיפול הראשוני הוא לחץ ישיר. לחץ ישיר על המקום של הדימום יפסיק את הדימום. איך אנחנו עושים את הלחץ הישיר? אנחנו לוקחים איזושהי חתיכת בד נקי, ועם חתיכת הבד הנקי עושים לחץ על המקום של הדמם. לחיצה ישירה על המקום שממנו יש דימום, תעצור את הדימום. הלחיצה צריכה להיות לפחות 5 דקות, לא לשים 10 שניות, להרים ולהגיד, איי, זה לא יפסיק. לא, לחיצה ישירה, עקבית, 5 דקות, בדרך כלל זה יפסיק דימום. ואם לא, ממשיכים ללחוץ ומתפנים לבדיקה רפואית, למוקד רפואי או למחלקה לרפואה דחופה. עכשיו, אם נניח יש לילד רק חתך, ובאמת הפסיק לדמם, והרבה פעמים באים אלינו ואומרים, טוב, אפשר לתפור, אפשר להדביק, מה עדיף? אז התשובה היא שזה תלוי בחתך עצמו. יש חתכים שאפשר גם וגם, יש חתכים שאנחנו נעדיף להדביק, כי ההדבקה היא פשוטה, לא גורמת איזשהו לחץ, סטרס לילד, לא מצריכה טשטוש, כדי לתפור ילדים, הם הרבה פעמים לא ישתפו פעולה, ואז אנחנו צריכים לטשטש אותם. בגדול, הכללים אומרים שחתכים ישרים, שהם לא מערבים פרקים, שאין בהם חסר אור, שעם שתי אצבעות, אני מצליח ככה לקרב את השוליים צד לצד, אפשר להדביק אותם. התוצאה הקוסמטית היא אותה תוצאה, בין אם זה הדבקה ובין אם זה תפירה. חתכים מורכבים יותר, ארוכים, מעל פרקים, הולכים בזיגזג, שם אנחנו נצטרך באמת להדביק אותם. צריכה לתפור אותם. עכשיו, מה שכן אני יכול להגיד, עוד בשלב הראשוני, כשרואים את החתכים הרבה, יש לפעמים הורים שמנסים לעצור את הדימום, לא על ידי לחץ ישיר. אז יש כל מיני אמונות שמדברים על לשים קפה שחור בתוך החתך, לשים קורקום. אנא, לא לעשות את הדברים האלה, זה רק מזהם את החתכים, ומקשה עלינו אחר כך לתפור ולהדביק אותם, אנחנו רוצים לנקות אותם ושלא יהיה שם זיהום. אז שטיפה במים זה בסדר, לחץ ישיר, וללחוץ ללחוץ עד שזה מפסיק לדמם ולבוא אלינו. עכשיו חתכים שהודבקו, אנחנו לא מרטיבים בהתחלה, כמה שעות ואחרי זה אפשר להדביק, הדבק נפשר לבד, חתכים שנתפרו לא תופרים 24 שעות, ואותם צריך להסיר את התפרים בקופת חולים, תלוי איפה התפר היה, אבל זה יהיה בין 5 ימים בפנים, ל10 עד 14 יום חתכים שנתפרו בגפיים. הרבה פעמים הורים שואלים אותי על הצלקת, מה קובע אם תהיה צלקת או לא, מה אפשר לעשות שיראו את הצלקת כמה שפחות? אז תראו, הצלקת, הדבר הכי משמעותי בעד כמה תהיה צלקת, זה הגנטיקה, וזה לא בשליטתנו. יש ילדים שמראש אנחנו יודעים שיצטלקו באופן יפה, יש כאלה שיצטלקו באופן מכוער, זה איך אומרים, מנעלה, לא שלנו. מה כן אבל אפשר לעשות? אפשר לעשות דברים שהצלקת יראו אותה כמה שפחות. לדוגמה, אם הילד לא ישתזף ולא ייחשף לשמש, או הצלקת לא תיחשף לשמש בשנה הראשונה, כשהאזור הזה ישתזף בפעם הראשונה, יתקבל גוון אחיד. אם הם משתזפים מוקדם יותר, הצלקת מקבלת גוון אחר מהאור מסביב, וזה מה שמושך את העין. יש גם משחות, כמו קלוקות, מדרמה, שאמורות לטשטש את הצלקות. הספרות לגבי היעילות של זה היא ככה ככה, ויכול להיות שהיא לא החלטית בגלל שהדבר הכי משמעותי זה הגנטיקה שאותה אי אפשר למדוד.
אפשר לנסות את המשחות האלה, מקסימום השקענו קצת כסף בלי תמורה, אבל אולי לפעמים זה גם נותן לנו את התחושה שעשינו את המקסימום. מה הסכנה בכלל בחתכים שנתפרו, הודבקו? הסכנה היא תמיד זיהום. איך נראה זיהום? אם יש אודם אחרי, אם יש נפיחות, אם יש פעירה של התפר או של החתך שהודבק, אם יש מוגלה שיוצאת, כל אלה סימנים שאומרים, רגע, צריך לגשת לרופא המטפל, אולי צריך לפתוח את זה מחדש, אולי יש מה לנקז, אולי צריך להתחיל טיפול אנטיביוטי. דברים נוספים שיכולים להיראות במצבים כמו של טראומה, זה כוויות. דיברנו על כוויות מפלטות חמות, מפלטות של שבת, ממי חמים, לא עלינו גם מאיזשהו טיל נופל, אנחנו לפעמים יש דברים, מתכות חמות שנוגעות. ישנם שלוש דרגות של כוויות. דרגה ראשונה זה בעצם כוויית שמש, מה שמי שהולך לחוף הים ולא שם קרם הגנה ומגיע בערב אדום כמו עגבנייה. דרגה שנייה זה ילדים שיש להם קביעה עמוקה יותר, אנחנו נראה שם שלפוחיות, לפעמים קילופים של אור, וזו קביעה שהיא יותר כואבת. הדרגה השלישית היא הכי עמוקה והיא הכי מטרידה אותנו, כי זה ממש קביעה של כל השכבות העליונות של האור, אלה קביעות שהרבה פעמים לא יכאבו, כי אפילו עצבים, שורשי העצבים שם נכוו, ואלה הקביעות המשמעותיות יותר. בכל מקרה, כשיש קביעה, הדבר הראשון שצריך לעשות, לשים את האזור של הקביעה מתחת למים זרומים, קרים, לפחות 5 דקות, ואפילו עדיף עד 20. ברגע שסיימנו לשטוף, אנחנו שמים פדים רטובים, בד רטוב, וכשהילד עם הפדים הרטובים והבד הרטוב, ככה להגיע אליהם. קביעות דרגה ראשונה, כשאתם מכירים כמו קביעות שמש, מצריכות רק משחות מקומיות. דרגה שנייה ושלישית, אנחנו בבית החולים מעריכים ומטפלים בהם. אצלנו בשניידר, ההמלצה של הפלסטיקאים, יש חבישה שנקראת פולימם, והסמים חובשים את הילדים הפולימם, והיא נותנת את התוצאות הטובות ביותר. בעיקר חשוב לדעת שלפעמים זה נראה אולי, אומרים טוב, זה רק בכף יד וזה לא נורא גדול, אבל אם הקביעה מערבת פרקים, תבואו אלינו, תנו לנו לעשות הערכה, כי קביעות שמערבות פרקים, אם הם לא טופלו היטב ולא יחלימו היטב, אז תוכל להיווצר איזושהי הגבלה בטווח התנועה, ואנחנו לא רוצים את זה. שוב, מבחינת אמונות תפלות, לא לשים שמן על קביעה, לא לשים חמה על קביעה, אלה לא טיפולים מומלצים. אני חוזר, לשים מתחת למים זורמים קרים, לפחות 5 דקות, עדיף עד 20. טוב, מעבר לטראומה, דברים שכן אנחנו רואים בילדים באופן שכיח, זה גופים זרים. לפעמים הם בולעים אותם, לפעמים הם שואפים אותם. אם הם בולעים אותם, בדרך כלל זה לא נורא. כלומר, נגיד, רוב החפצים שבולעים זה מטבעות, משחקים קטנים, בלונים לפעמים בונים, ולפעמים, ואנחנו רואים את הילדים, ואם הם בולעים את הדברים האלה, בדרך כלל זה לא מסוכן. אתם רואים, יש פה איזה ילד חמוד שבלה מטבע, אפילו הוא יכול היה לראות בצילום, המטבע נמצא אצלו בקיבה, הכל בסדר, שלח מותו שמח לביתו. הבעיות הן יותר קשות כשהגוף הזר תקוע בוושט, ואם הוא תקוע בוושט, פה אנחנו כבר מגיעים לחפצים שהם כן בעיותיים, וזה אם זה גופים זרים חדים, כמו מחט, סיכת ביטחון פתוחה, או אם זה בטרי הדיסק. בטרי או דיסק הן בעייתיות, כי בטרי הדיסק, כשבולים אותם, הם נוגעים בדופן הוושט או הקיבה, והם יכולים לייצר קביעה כימית. אז אם ילד בלה בטרי הדיסק, או יש חשד שבלה בטרי הדיסק, זה חובה להגיע למלרד, לעשות צילום. אנחנו צריכים שם מאוד לשים לב איפה הבטריה תקועה, ולתכנן את המשך הבירור והטיפול. אם ילד שואף גוף זר, שוב, זה מצב שהוא יכול להיות מסוכן יותר, כי פה אנחנו מדברים על דרכי האוויר שלנו. איך תסתמן שאיפה של גוף זר? תסתמן על ידי שיעול פתאומי, על ידי סטרידור. סטרידור זה כשילד עושה ככה, זה משהו חסימה בדרכי האוויר עליונות. הרופא יבדוק וישמע צפצופים בריאה, אולי צד אחד יותר מצד שני. אבל הדבר המשמעותי ביותר זה שהכל הוא פתאומי. ילד שמשתעל כבר שבועיים ועדיין משתעל, אז אנחנו רואים הרבה כאלה במשך החורף. אבל הסיפור של גוף זר והסיפור הוא הדבר הכי משמעותי, הוא ילד שהיה בסדר, ופתאום בבת אחת מתחיל איזו סריה של שיעול מאוד מאוד חזק, והורים אומרים, כן, הוא היה
לפעמים עוד פעם הוא היה בבית, יש עוד אחים גדולים יותר, שיחקו משחקים קטנים, לפעמים מבוגרים יושבים והם עושים פיצוחים, והילד ניגש ולא שמו לב, והילד הכניס איזה גרעין של פיצוח לפה. אלה הסיטואציות שבהן אנחנו צריכים לחשוב על שאיפה של גוף שר. אם החסימה היא קלה, צריך לעודד את הילד להשתעל, כי השיעול של הילד זו התגובה הכי טובה, והילד פשוט יעיף את הגוף זר החוצה. אם החסימה היא בינונית או קשה, עושים היימליך, אני תכף אראה לכם מה זה, ובתינוק אנחנו טופחים על הגב ועושים לחילופין ניסויים, אבל בכל מקרה לא לדחוף אצבעות בצורה עיוורת לתוך הפה של הילד. או שאתם תשברו לו שן, או שהוא ייתן לכם ביס חזק, או שאולי אתם תדחפו את הגוף הזר פנימה. אז מה זה היימליך? היימליך אתם יכולים לראות פה בצד ימין, באים מאחורי הילד, מניחים יד על יד, ובתנועות קצרות, כששמים את היד ליד, סליחה, זה מתחת לעצם בית החזה, תנועות קצרות לוחצים, זה עושה גירוי לשרעפת ומדמה את האפקט של השיעול שילד עושה, ובילד קטן יותר פשוט מוליכים את הילד על היד ותופכים לו בין השכמות חזק, והדבר הזה גם יגרום לגוף הזר להתקדם בדרכי הנשימה עד הפה, ואולי כך הוא יוכל להיפלט החוצה. אז דיברנו על החייאה ודיברנו על בליעה של גופים זרים, השאיפה של גופים זרים, אבל ישנם גם מצבים אחרים שהם שכיחים, ופרקוסי חום זה מצב שהוא די שכיח. פרקוס חום קורה בבין 2-4% מהילדים באוכלוסייה, זאת אומרת שבכל כיתה, בכל גן, יש ילד אחד, לפחות, שחווה או יחווה אירוע של פרקוס חום. זה קורה בגלל השינוי המהיר בחום, זה לא חייב להגיע לחום של 40, אפשר גם לפרקס על חום של 8.5, ופרקוס פשוט, שהוא פחות מ-15 דקות, הוא אירוע בודד, אירוע סימטרי, לא גורם לנזק, זה נראה פחד אלוהים, אבל זה לא גורם לנזק, זה לא אפילפסיה, זה לא מצריך טיפול קבוע. כל מה שצריך לעשות בזמן שיש לילד פרקוס, לשמור עליו, כי לפעמים הילדים נופלים, הם כאמור עושים תנועות של רעידות, לראות שהם לא פוגעים בעצמם, לא דופקים את הראש במשהו, לא חותכים את הידיים או את הרגליים כי הם בועטים במשהו, לשים קרית לידו, לשכיב אותו על הצד, קרית לידו, לרפא טיפה את האזור, עד שהפרקוס ייפסק. שוב, רוב הפרקוסים הם פשוטים, והם פחות מ-15 דקות. כשתגיעו אלינו למלר"ד, הרופא יסתכל על הילד, סביר להניח שילד כבר יתאושש ויתעורר, נסתכל עליו, נראה שנוירולוגית הוא בסדר, ועיקר הבירור שלנו הוא להתמקד בבירור הסיבה לחום. הפרקוס עצמו, כמו שאמרתי, הוא לא מטריד אותנו, זה משהו שהוא שפיר, וב-70% מהמקרים לא יחזור יותר. אבל מה, דימרנו, אנחנו נכנסים לחורף, ומה המלכות של החורף, מה התלונות, המחלות שאנחנו רואים הכי הרבה, תלונות מחלות נשימתיות. אז המחלות הנשימתיות שאנחנו רואים הכי הרבה בחורף, זה ברונכיוליטיס ודלקת ריאות. ברונכיוליטיס היא המחלה הוויראלית הכי שכיחה שרואים בחורף, בעיקר בילדים מתחת לגיל שנתיים. איך היא מסתמנת? הילדים מתחילים להיות מנוזלים, ומנוזלים יותר ויותר, ומשתעלים יותר ויותר. זו מחלה לא קצרה, היא מחלה של כ-10 ימים, אפילו 12 יום, עם שיא ביום השלישי, רביעי, חמישי. והילדים מאוד מנוזלים, ומאוד משתעלים. וכשהם קטנים מאוד, ובעיקר מתחת לגיל שנה, ואפילו חצי שנה, בעיקר הכלכלה שלהם זה בקבוק, או הנקה, אז האף שלהם סתום, ואז שמים להם בקבוק או שד בפה, ואז הם ממש לא יכולים לנשום, ואז הם לא רוצים לאכול, כי בסך הכל ילדים חכמים, נכון? אומרים, עדיף אוכל או נשימה, מעדיף לנשום כרגע, ואז הם אוכלים פחות. אז ילדים כאלה לפעמים יכולים להתייבש. בגילאים הקטנים, ובטח אם יש להם רקע של פגות, הילדים האלה לפעמים עושים הפסקות נשימה. לא כי הם מתעייפים, כמו שיש באסמה במבוגרים, אלא זה מין הפסקת נשימה מרכזית כזאת. אלה הילדים שצריכים להגיע אלינו, ואלה הילדים שייתכן שאנחנו נרצה לאשפז. המחלה הזאת קורית מסוף נובמבר, אני יכול להגיד לכם גם תחילת נובמבר, אני כבר אתמול ראיתי כבר כמה וכמה עם ברונכיוליטיס, עד בערך סוף מרץ, והטיפול בעיקרו תומך. אינהלציות לא עוזרות לזה, סטרואידים לא עוזרים לזה. בעיקר מי מלח לאף ושאיבה של ההפרשות מהאף, תלכו לרוקח, תגידו, לילד שלי מאוד מאוד מנוזל, הוא ייתן לכם מי מלח, ויש או פומפות, או צינור כזה ששים צד אחד בפה שלכם, וצד שני באף של הילד, ועושים סקשן, אתם כאילו מנסים לשאוב את המים ששמתם לילד באף, זה ימשוך וישאף, וימשוך ויוציא את הנזלת מאף של התינוק,
בעיקר לפני ארוחות, בעיקר בלילה לפני השינה. אז זו המחלה הוויראלית השכיחה ביותר. המחלה השנייה זה דלקת ריאות. ויש לי הפתעה בשבילכם, גם רוב דלקות הריאה הן ויראליות. משהו כמו 70% ויראליות ולא צריכות טיפול אנטיביוטי. רק מחלה חיידקית מצריכה טיפול אנטיביוטי. אנטיביוטיקה הורגת רק חיידקים, לא עושה כלום לווירוסים. איך אנחנו יודעים להבדיל בין מחלה חיידקית למחלה ויראלית? ההנחיות אומרות שתכלס מספיק לנו הבדיקה של הרופא, ההסתכלות שלו על הילד עד כמה הוא מתנשם ומתנשף, ההבנה האם הממצאים שהוא רואה הם ממוקמים רק לצד אחד של הריאות, שזה יותר מתאים למחלה חיידקית ולא לוויראלית, ואם לרופא יש ספק, הוא יכול לצרף בדיקות מעבדה, כמו ספירת דם, מדדי דלקת, הדמיה, לעשות צילום, או גם אולטרסאונד. אצלנו במחלקה אנחנו יודעים לעשות אולטרסאונד הריאות, רואים מעולה את הדלקות של, את הריאות של הילדים, ועל המקום מדגימים את דלקת הריאות, יודעים להבחין בין תהליך ויראלי לחיידקי, ויודעים לתת את ההחלטה אם צריך אנטיביוטיקה או רק טיפול דומה, תומך בדומה לברונכיוליטיס. אלה היו מצבים זיהומיים שכיחים. איזה עוד מצבים מסכני חיים יכולים להיות? אז יש תגובות אלרגיות, וגם התגובות האלרגיות נחלקות לרמות שונות. אם התגובה האלרגית רק מערבת את האור, כמו הפריחות שאתם רואים בצד שמאל, או אם היא רק אורטיקריה, מה זה אורטיקריה? אתם יכולים לראות את התמונה הכי שמאלית, זה פריחה שהיא אדומה, היא חמה והיא מורמת, ממש מעבירים יד ומרגישים אותה. פריחה שהיא רק על האור, מקומית, זו תגובה אלרגית קלה יותר, מלבד פניסטיל או איסטזין, תרופות אנטי-היסטמיניות, לא צריך יותר. תגובה אלרגית משמעותית היא תגובה שמערבת כמה מערכות. יש את הפריחה לאור, אבל יש עוד משהו. יש קוצר נשימה, הילד מתלונן על תחושה של גרד, יש נפיחות שפתיים ניכרת, הילד מקיא. ברגע שזה כמה מערכות, לזה אנחנו קוראים אנפילקסיס. אנפילקסיס זו תגובה אלרגית סיסטמית של כמה מערכות, והיא יכולה להיות מסכנת חיים. התגובה הזאת מחייבת טיפול מהיר, הטיפול על ידי אפיפן, זה המזרק שמזרקים לירך, ופינוי מיידי לבית החולים. המזרק של האפיפן, מי שלא מכיר, נראה כך, יש לו צד אחד כחול וצד שני כתום, והשימוש בו הוא שעל ידי זה שמוציאים את הפקק הכחול, מחזיקים אותו, מי שהמבוגרים בינינו זוכרים את מלחמת המפרץ, שהיו אומרים לא להזריק אטרופין, אז ככה כן להזריק אפיפן, להחזיק אותו, לקפל את הרגל, ופשוט לתקוע אותו חזק בירך, יש מחט קפיצית שמשתחררת, ונשארים עם האפיפן על הירך במשך 3 שניות, כדי לוודא שהוא מזריק את כל החומר, מרימים אותו ומעשים את המקום כדי לוודא באמת פיזור של התרופה. תראו, זה המקרים שמדברים עליהם באלרגיות שחלילה נגרמים נזקים וילדים ומבוגרים גם נפטרים, זה כשלא נתנו את האפיפן בזמן. המתן של אפיפן בזמן הוא המציל חיים. הייתה לנו לפני כמה חודשים ילדה, הגיעה עם תגובה אלרגית מאוד מאוד קשה, וטיפלנו בה בחדר חייה, ואמרתי להורים, הסיבה שהצלחנו להציל את הילדה שלכם, זה כי אתם נתתם את האפיפן בזמן. אם לא הייתם עושים את זה בחיים, לא היינו מצליחים. אז מי שיש לו ילד או ילדה עם אלרגיה, ויש להם אפיפן, אל תהססו. יש לכם ספק, תנו. לא, מקסימום הזרקתם לשב, אבל עדיף לתת ולהגיד, אוי, לא הייתי צריך, מאשר לא לתת ולהגיד, וואלה, הייתי צריך, ואיך אני מתמודד עכשיו. אז עד כאן התגובות אלרגיות. ודבר אחרון שאני אדבר עליו, אני חוזר עוד פעם, סוגר את המעגל על הדבר הכי חשוב, השלב הראשון בכל החייה זה המניעה. תראו, אני רוצה לקחת את ההזדמנות הזאת ולהגיד לכם, חבר'ה, חיסונים, זה ההישג הכי גדול של המאה ה-20. באמצעות חיסונים אנחנו הצלחנו לגרום לזה שמחלות שהיו מאוד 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 שכיחות, נעלמו, דלקות קרום מוח, מהמופילוס, חזרת, אני לא יודע מי מכם ראה פעם האחרונה. חצבת אנחנו ראינו, היה איזשהו גל של חצבת, היה איזשהו התפרצות, וילדים באמת נפגעו מחצבת וחבל. אלה מחלות ברות מניעה, ואנחנו, ילדים, כשאנחנו מטפלים בילד במצב שאנחנו אומרים, וואלה, אפשר היה למנוע את זה, נורא נורא כואב לנו. ואני בטוח שגם אתם כהורים רוצים את הכי טוב לילד שלכם. ולכן אני מאוד מאוד ממליץ לדבוק בתוכנית החיסונים, לפי התוכנית של טיפת חלב, אם יש לכם איזושהי שאלה, קשו לרופא הילדים שלכם,
יש לנו את המידע, אנחנו מכירים את כל הטענות, ואפשר לעשות דיון מושכל, ובאמת לתת את מה שצריך. זהו, עד כאן השיחה הקצרה שלי על מצבים דחופים בילדים. אני מאוד מאוד מודה לכם על ההקשבה. שיהיה בריאות שלמה לכולם, שלא תצטרכו אותנו, אבל אם תצטרכו, תדעו, אנחנו כאן, גם בתקופה של מלחמה, גם בתקופה, ככה זה היה גם בקורונה. אם יש לכם ספק, אני מעדיף שתבואו אלינו, ושנגיד לכם, הכל בסדר, הולכו הביתה בשלום, מאשר שיהיה סיטואציה שחלילה אתם תגידו, וואלה, חבל שלא באנו קודם. עד כאן מה שיש לי להגיד. אני כמובן אשמח לשאלות. תודה רבה, דוקטור ברנט. בגדול אין ספק שכל אחד מהנושאים שדיברת עליהם הוא חשוב בפני עצמו. אני ממליצה באופן אישי גם לכם, גם לעצמי, גם להורים שעוקבים אחרינו בדיבלופי, לעבור קורס החייאה על ידי גורם מוסמך, ממש עם תרגול. זה לגמרי כלים שיכולים להציל את הילדים שלנו במקרי חירום. אז תודה רבה, דוקטור ברנט, על זה. ואנחנו נתפנה עכשיו לעלות לשאלות. אני רק אגיד ככה, שתף אותך באיזה משהו קטן, שבדיוק דיברת על חיסונים בשקף האחרון, ומחר בבוקר הבן שלי עלה לכיתה א', מחר בבוקר יש להם את החיסונים בבית ספר של החצבת. אז לפני שהוא הלך לישון, הוא מאוד מאוד בכה שהוא לא רוצה להתחסן. ילד חכם. ילד חכם. ואני ככה התחלתי כזה לחשוב, טוב, אני לא הולכת להכריח אותו, אבל אחרי מה שאמרת, יכול להיות שאני נלחץ קצת יותר בעניין. אם יש לך איזשהו טיפ להורים איך להרגיע או איך לעזור לילד להתמודד עם הפחד הזה, אני אשמח. ואם הטיפ שלך יהיה פשוט תחזיקי אותו וזה. אני אגיד לך את האמת, תראה, לי שלושה ילדים, הבת שלי הייתה בכזאת חרדת חיסונים, אני הייתי צריך להביא אותה לבית חולים, הייתי צריך לעשות את זה תחת גז צחוק, היינו לפני נסיעה לטורונטו, לפלושיפ, ושם את יודעת, שם אין חוכמות, בבית ספר מות, אתה לא תיכנס לבית הספר אם אין חיסונים. כן, כן. ואני הגעתי אפילו לרמה הזאת. אבל לעומת זאת עם הבנים שלי, ושניהם באמת אמרו, וואלה חיסון, ואני לא רוצה, והדקירה. ישבתי ודיברתי איתם, אמרתי להם, תקשיבו חבר'ה, קודם כל, בתור התחלה, בואו נשים דברים, בואו נבין מה זה החיסון. ואני אומר, היום אתה רצת, אני ראיתי, אני רואה אותם רצים כל הזמן, לרבק, ילד בגיל 6-7, אין סיכוי שהוא לא רץ ולרגע נתקל בקיר, בשולחן או משהו כזה. אמרת, איה? אמר, כן, אמרתי, איה. החיסון פחות כואב מזה, תבין שזה משהו, זה עושה את זה אחות מיומנת, זה שנייה, אנחנו אחיות את זה אומרות, זה הקיצה של יתוש, לא יודע אם זה הקיצה של יתוש, אבל זה באמת, זה דקירה מאוד מאוד מינימלית. ולפעמים אני אומר להם, תראו, נכון, אתם צודקים, וואלה, מעצבן לקבל את הדקירה הזאת, ואני עושה את זה לטובתך, ואני יושב, ואני אומר להם, תראו, באמצעות הדבר הזה, אני יכול למנוע מחלות, זה לטובתך, ואתה יודע מה, אם אתה מפחד, תסתכל עליי, אל תעשה את זה ראשון, תסתכל על השניים, שלושה ילדים הראשונים, תראה איך זה אצלהם, ברגע שגם ילדים רואים את החברים שלהם, ותמיד יהיה את זה שלא אכפת לו, והם יראו את זה שמתחסן, הוא יגיד, לא נורא, זה איפה שהוא נותן לילדים ביטחון, אז אני גם, מצד אחד אני נותן לילד את האפשרות להגיד, אל תעשה את זה ראשון, תסתכל, אני נותן לו איזושהי אפשרות של בחירה, כלומר, אני לא אומר לו, אל תתחסן, אני לא אומר לו, אתה חייב להתחסן ראשון, אני אומר לו, אתה תתחסן, אבל אתה לא חייב להיות ראשון, אתה יכול להיות האחרון, אתה יכול להיות באמצע, איפשהו כשנותנים להם איזשהו סוג של בחירה, גם אומרים לה, ואחר בדרך כלל יודעות להגיד את זה, תגיד לי אתה חמוד, יד ימין או יד שמאל, השילוב של הבחירה בחיסון, כשהילד אומר, אוקיי, אני לא רוצה את זה, אבל אני בחרתי שזה יהיה דווקא ביד ימין, שזה יד שאני כותב, ואני לא אכתוב כל היום בבית ספר, סבבה, בסדר, גם זה בסדר, הם חושבים על הכל הילדים, גם על הדברים האלה. יכול להיות שזה הפתרון, עלית פה על משהו. ואת יכולה להגיד לו, תגיד לו, יודע מה, אם יחזור לך ביד ימין, אני מרשה לך לא לכתוב כל היום. הוא יגיד, אוקיי. אז אתה מסבך אותי עם המורה שלו. השאלה אם יד מעדיפה להסתבך עם המורה עם הילד. לא עם החצבת. תודה. אז קודם כל אני רואה פה כמה הערות, ואני עכשיו אשאל את דוקטור ברנט, לגבי ההחייאה. יש פה מספר הערות ש... אני אקריא פשוט. האם היום יש או אין המלצה להנשמה בזמן החייאת חירום? חלק אומרים ככה וחלק אומרים ככה. האם רק עיסויים או גם הנשמות? ולמען האמת גם אני רציתי לשאול אותך, כי גם אני שמעתי שעדיף, אם אתם לא יודעים איך, זה רק יכול להזיק, ולכן לעשות רק את העיסויים. אז אנחנו נשמח לשמוע מה אתה אומר.
ולכן גם אני אמרתי בהרצאה, אם שמתם לב, אמרתי, אם אתם מהססים עם הנשמות, אתם לא בטוחים עם הנשמות, זה בסדר לעשות רק עיסויים. תראו, אם אתם אומרים מה האידיאלי, האופטימלי, זה לעשות עיסויים והנשמות. אבל, וזה גם הגיע בעיקר מהעולם של המבוגרים, ובעולם של המבוגרים הם הראו את זה, שהיו עבודות, שראו שהתוצאות בהחייאות, שהוא רק עיסויים, או רק עיסויים והנשמות, היו זהות. אותן תוצאות. עכשיו, אם באמת מי שמטפל לא יודע לעשות הנשמות, ואמרנו שהדבר הכי חשוב זה לשמור על לחץ דם בתוך כלי הדם, כדי לגרום לזה שהאדם יגיע לכלל הגוף, אז אם ההנשמות מסבכות את העסק, ואתם מפריעות לעיסויים, וההפסקות הן ארוכות מדי, עדיף לי שתעשו רק עיסויים, אפילו בלי הנשמות. ולכן, אז לגבי השאלה, הכל נכון. כלומר, מומלץ לעשות עיסויים והנשמות, מומלץ שאם אתה לא יודע לעשות הנשמות, אז תעשה רק עיסויים, שתי התשובות הן נכונות. אוקיי, אני מקווה שענינו. אם יש לכם עוד הערות או שאלות בנושא החייאה והנשמות, אז תכתבו לנו ב-Q&A. בינתיים אני ממשיכה הלאה לשאלה הבאה, ושואלים אותנו כאן מבחינת חום. עכשיו, דיברנו על פרקוסי חום, שזה באמת נשמע מאוד מאוד מלחיץ, ואני מקווה לא יצא לי להיפגש בזה, אבל כן יצא לי להתמודד עם חום, בלי פרקוסים. אז מה עושים? מתי צריך לפנות למיון? מה נחשב בכלל חום? והאם זה אמור להדאיג אותי באיזושהי צורה? הטמפרטורה? חום זו התגובה של הגוף למצב זיהומי. כשיש איזשהו מצב זיהומי, החום בעצם ייצר סביבה פחות נעימה, פחות נוחה, פחות טובה לווירוס או לחיידק, ומאפשר לגוף להתמודד בצורה יותר טובה. זה חלק מהתגובה. זה חלק מהתגובה גם של מערכת החיסון. מערכת החיסון מפרישה כל מיני מתווכי דלקת, שהם גם מייצרים חום. ולכן חום זו התגובה הנורמלית. אין חום, אין איזשהו ערך מוחלט של חום, שאומר זה חייב להגיע למחלקה לרפואה דחופה. נגיד, אם יש 41 מעלות, בסדר, וגם זה משהו שהוא קצת אנכרוניסטי, בעבר היו אומרים מעל 41, הסיכוי הוא גבוה יותר למחלה חיידקית, המחקרים בשנים האחרונות הראו שזה גם לא נכון, אבל אני מבין את זה, מעל 41, בסדר, תלכו לבדיקת רופא. אבל עד, וזה די נדיר, רוב החומים, 8.5, 9, 9.5, 40, זה הטווח של החומים. החום כשלעצמו לא מדאיג אותי. וחום, דרך אגב, החום זה מעל 38 במדידה בישבה. אני מדבר על ילדים קטנים. ילדים גדולים יותר במדידה בפה. אם אתם מודדים בבית צ'כי, תורידו חצי מעלה, 37.5. בסדר? 37.5 בבית צ'כי, 38 בפה או בישבה. איך מורידים חום? או אקמול, או נורופן מעל גיל חצי שנה. ניתן לשלב ביניהם. זאת אומרת, אם נתתם אקמול, המינון של אקמול הוא 15 מיליגרם לקילוגרם, למנה. המינון של נורופן הוא 10 מיליגרם לקילוגרם, למנה. נתתם נגיד אקמול, ואחרי חצי שעה, שעה, לא ירד החום, אפשר לתת נורופן. נתתם נורופן, אחרי חצי שעה, שעה, לא ירד החום, אפשר לתת אקמול. צריך להיות הפרש של 4 שעות בין אקמול לאקמול, 6 שעות בין נורופן לנורופן, אבל השילוב ביניהם הוא אפשרי, וזה בסדר, אוקיי? עכשיו, החום לא צריך להיעלם. אם לילד היה חום 40, וירד לו ל8.5, מספיק טוב. לא צריך להילחם על זה שירד דווקא מתחת ל38. מה לגבי תינוקות? אותו דבר. אם זה תינוק ניובורן? לא, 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 רגע, סליחה. אני אקבל את התיקון. את צודקת ב-100%. זה לא תיקון, זה כוכבית. לא, זה כוכבית חשובה מאוד. עד גיל 8 שבועות, חום מעל 38, מצריך פנייה למחלקה לרפואה דחופה. נקודה מאוד נכונה, כי תינוקות מתחת ל-8 שבועות יכולים לעשות מחלה אמיתית, חיידקית, שההסתמנות היחידה שלה זה חום. אוקיי? אז ילודים, אוקיי? כי, זאת אומרת, תינוקות, אצלי תינוק זה עד גיל שנה. אז ילודים, שזה עד, אנחנו מתייחסים לילודים עד גיל 8 שבועות, אוקיי. הם באמת עם חום מעל 38, מחייבים לגשת למחלקה לרפואה דחופה, לעשות בירור זיהומי. עד גיל 4 שבועות, הבירור יכלול בדיקה של שתן, דם וניקור מותני. ניקור מותני זה כשדוגמים בדומה לאפידורל, רק שבניגוד לאפידורל אנחנו לא מכניסים קטטר, לא מזריקים חומר, רק דוגמים קצת מהנוזל ומוציאים את המחט, היא בדיקה די קצרה. ובין 4 שבועות ל-8 שבועות, לפי בדיקות הדם וההסתמנות של הילד, גם יהיה לפחות דם ושתן, ואולי גם ניקור.
זה חשוב. פשוט לא להסס. תינוק, ממש עד לא. גיל חודשיים, יש לו חום, תגיעו למיון. נכון, ואני אפילו עוד אגיד עוד, עד גיל 3 שבועות, חום מעל 38, זה גם יהיה אשפוז. כן. אוקיי, אז אני רציתי לשאול אותך שאלה, איך אתה חווה את המיון? סתם, מסקרן אותי, כי אתה יודע, מצב מלחמה, אני מפחדת לנסוע באוטו עם הילדים כרגע, כלומר, רק אם צריך, אם ממש חייב, אנחנו נוסעים, אבל בגדול אני מעדיפה שלא, כדי שלא יתפוס אותי בדרך. אז מעניין אותי אם יש לכם ירידה בביקור במיון. אז את צודקת לגמרי, ואת לא היחידה. עכשיו, אני יכול להגיד לך כמה דברים. זה, אנחנו בהחלט חווים ירידה במספר הילדים, למרות שבשבועיים האחרונים המספרים הולכים ועולים חזרה, כי מה לעשות, אף חוזר אחד לשם. לא עוצר את הזמן, החורף הגיע, החזרה למסגרות. עכשיו, אם תזכרו, המלחמה התחילה בשמחת תורה. זאת נכון. אומרת, היא התחילה כשאחרי חופש של שבוע, כלומר, הילדים גם ככה לא היו במסגרות שהם כולם ביחד, ונדבקים אחד מהשני. ואז החופשה במרכאות הזאת התארכה עוד ועוד, אז גם לא היה לילדים הזדמנויות להדביק אחד את השני. זה כשלעצמו כבר הוריד את מספרי הפניות אלינו. בנוסף, כמו שאת אומרת, הורים מאוד היססו להגיע אלינו. אז לפעמים יש פניות שאנחנו אומרים, וואלה, זה לא היה צריך להגיע אלינו, והם פשוט לא הגיעו כי את יודעת, כי הם פשוט אנשים פחדו להיכנס לאוטו ולנסוע. ועכשיו עוד פעם, איפשהו גם אנחנו מתחילים להתרגל, האדם הוא יצור סטגלן, אז אנחנו התרגלנו כבר לדברים האלה, אנשים כן יוצאים מהבית וכן זזים, ואת יודעת, וכמה זמן אפשר לשבת על הפריחה הזאת שיש לילד ולא מוצאים אליי איזשהו פתרון, או על הכאבי ראש, או על הכאבי בטן הממושכים. אז התלונות האלה אותן חזרות וצפות, יחד עם התלונות של המחלות הנשימתיות. עכשיו, לפני השיחה היום, הלכתי לאתר משרד הבריאות, יש דוח שמנטר את השכיחות של השפעת ושל וירוסים נשימתיים. בשבועיים האחרונים, אנחנו רואים עלייה קלה, אנחנו עוד לא שם, עוד לא חורף, אבל זה מתחיל לעלות, ואנחנו גם מתחילים להרגיש את זה. יש, אני כן. סיימתי שפעת עכשיו, אז את זריזה. כן, תיזהרו, היום הראשונים. אבל, אז את יודעת, זה גם אולי הזדמנות להגיד, יש חיסוני שפעת, עדיין עוד לא, השפעת עוד לא התפרצה בכל המקומות, תתחסנו עכשיו. אני לא מבטיח שתמנעו את המחלה, אבל לפחות תגבירו את הסיכוי שגם אם תחטפו אותה, היא תהיה קלה יותר. כן. הלוואי והייתי עושה, לא הספקתי, ואני לא ממליצה לאף אחד לעבור שפעת בלי חיסון. נכון. לפחות אני. אז בוא נשאל אותך עוד שאלה שעולה ככה הרבה. אולי זה מיתוס, אולי זה זמן טוב להתייחס לזה. הרבה הורים שואלים איך אפשר לחזק את מערכת החיסון, והאם לקחת את תוספי תזונה, למשל ויטמין C, או את הדובונים החמודים האלה, מלאים בויטמינים, ככה קצת לפני החורף, כדי לחזק את המערכת החיסונית של הילד. כן, לא, עובד, לא עובד, מה? לא, החברות שמוכרות את זה בוודאי שיגידו שזה עובד. אז אנחנו שואלים אותך. וויטמין, תראו, וויטמין C, בינינו, במקום לקנות את כל הדברים האלה, תנו לי על התפוז. אני חושב שלקבל את הויטמין C בצורה טבעית מפירות הדר יותר טוב מאשר מהכדורים האלה. אני לא יודע, תראה, זה לא מזיק, אוקיי? אלא אם כן צורכים בכמות אסטרונומית. אין לנו מספיק עדויות שהוויטמינים האלה אכן משחקים תפקיד משמעותי בהעלאת המערכת, בחיזוק מערכת החיסונית, אבל אני כן אגיד משהו אחר. הורים הרבה פעמים מודאגים ואומרים, האם לילד שלי יש בעיה במערכת החיסונית כי הוא חולה כל הזמן? אז זה המקום שוב לשים את הפרופורציות ולדעת מה זה נחשב בעיה במערכת החיסונית ומה לא. בתור התחלה, נתחיל על כל ילד רגיל, לילד רגיל, לתינוק רגיל בשנתיים, שלוש הראשונות, הסטטיסטיקה אומרת שהוא יחווה 10 זיהומים של דרכי האוויר עליונות בשנה, 10. אז נניח יש לו זיהום של דרכי האוויר עליונות והוא משתעל שבוע, אחרי כל זיהום כזה הילד יכול להשתעל שבועיים, שלושה לאחר המחלה. זאת אומרת שתכלס, הילד יכול להשתעל מראש השנה עד 9 באב ברצף, הוא ילד בריא לחלוטין, ופשוט היה לו המון המון וירוסים. זה נראה נורא להורה, אבל זה עדיין ילד בריא. ואני לא מדבר על שפעת או על מחלה של שלשולים או על כל הדברים האלה שגם הם יכולים להיכנס על הדרך. אז מתי אנחנו חושבים שלילד יש חסר, איזה בעיה במערכת החיסון? אם לילד יש מחלות חיידקיות חוזרות, עוד פעם ועוד פעם דלקות ריאה,
ודלקת קרום המוח יותר מפעם אחת, או אם לילד יש מחלות ויראליות בעוצמה גדולה מאוד שמצריכה אשפוז, או אם לילד יש מחלה ממזהם לא שכיח, חיידקים לא שכיחים, אמבות, פרזיטים, אם לילד יש זיהום במקום לא שכיח, בבצסים, בכבד, בכליות, או אם הילד יש לו איזשהו גם חוסר שגשוג, לא מתפתח כמו שצריך. אם לילד יש משהו מהחמישה קריטריונים האלה, אלה ילדים שיש להם חשד לבעיה במערכת החיסון. שאר הילדים, סתם ילדים נורמליים שאתם יודעים, חטפו עוד אחד. זה טוב שאתה אומר את זה, כי באמת בתור הורה לילד בגן, אתה מאוד מתוסכל, כי הוא הרבה מהזמן בבית. אני הילד הגדול שלי, הילד הגדול שלי הוא בן 20, אוקיי? ג'מוס גדול, גבוה ממני בראש, בריון. בשלוש שנים הראשונות, סתם שילמתי לגן, הוא היה אצלי בבית כל הזמן, הוא היה חטף כל וירוס אפשרי, אני בתור אבא פוטרתי מלהיות הרופא המטפל שלו על ידי כל המשפחה, כל שני וחמישי, כשאני אומר עוד פעם עוד וירוס ועוד וירוס, והוא באמת, והוא ילד טפו טפו בריא לגמרי. ככה זה. בטח נכון. בשנה הראשונה בגן, לא לדאוג. זה נקרא תסמונת ברוך הבא לגן. בוא תכיר את החבר'ה, תכיר את הווירוסים. שאלת בונוס אחרונה, כי אני רואה שנגמר לנו הזמן, שהעבירה לי אותה חברה, אז אני ככה אשאל אותה פה, אמרתי לה שזה זמן טוב. איך יודעים שלתינוק, בוא נגיד, עד גיל שנה וחצי נגיד, יש דלקת בשתן? אוקיי. דלקת בשתן בתינוקות יכולה להיות הבחנה בעייתית, כי אתה לא רואה משהו אצל הילד, וההסתמנות יכולה להיות או רק חום, אז אם יש לילד חום ולא מוצאים את המקור, בגלל זה אנחנו נעשה בדיקת שתן, יותר שכיח בבנות מאשר בבנים, אבל עד גיל חצי שנה נבדוק בבנים. דרך אגב, בנים נימולים, יש להם פחות דלקות בדרכי השתן מבנים שאינם נימולים, זה אני שם את זה כעובדה. ומה שעוד מעבר לחום, יכול להיות אי שקט. זאת אומרת, אם הילד כל הזמן יש לו חום ויש לו אי שקט, ואנחנו לא מצליחים להבין למה הוא באי שקט, מסתכלים על האוזניים ואין דלקת אוזניים, אנחנו מחפשים אצל בנים, אצל ילדים שערות כרוכות, ומחפשים אצל בנים בעיות באשרים, ולא מוצאים, אז חלק מהבירור שאנחנו עושים במחלקה, ספירת דם ושתן. ובשתן רואים כדוריות דם לבנות, וזה הממצא שמכוון אותנו לזיהום בדרכי השתן. אז לשאלתך, תינוק עם חום, או חום ואי שקט, או אפילו רק אי שקט, שלא מצליחים למצוא את המקור שלו, זה צריך להעלות את החשד לזיהום בדרכי השתן, וצריך לברר את זה על ידי בדיקת שתן. אז אני מניחה שזה לא יהיה לרפואה דחופה, שבהתחלה זה יהיה לרופא הילדים. תראו, אפשר גם וגם, בגילאים הקטנים יותר לפעמים מפנים אלינו. דרך אגב, את בדיקת השתן צריך לקחת באופן סטרילי. איך לוקחים באופן סטרילי? אז בבנים תופסים את האמצע של הזרם, השתינים, ואז תופסים את האמצע של הזרם, בבנות זה קשה יותר, בבנות באמת צריך קטטר, אז אם אין אפשרות לעשות קטטר, ישלחו אלינו. אם עשו רק בדיקה בשקית, שקית היא בדיקה שיכולה רק לשלול זיהום בדרכי השתן, היא לא יכולה לאשר. מכיוון שנשים שקית, זו צורת דגימה שהיא לא סטרילית. גם אם ניקיתם קודם, עדיין יש חיידקים על האור. אז אם בצורת דגימה לא סטרילית קיבלנו תשובה שאין זיהום, אז באמת אין זיהום. אבל אם בצורת דגימה לא סטרילית, כי התקבלה תשובה לא סטרילית שיכול להיות שיש זיהום, אז צריך ללכת למקום שידע לדגום בצורה סטרילית. אוקיי. אני חושב שענינו על הכל, וכן, נראה לי שהספקנו לענות על הכל, והיה מאוד מאוד מעניין ומאוד חשוב. תודה שהגעת ושפינית מהזמן שלך, דוקטור ברט. שנתראה רק פה על המסכים, לא אצלי במחלקה. תודה לכל ההורים שהצטרפו אלינו. את ההקלטה של הוובינר הזה אנחנו נפרסם בימים הקרובים בעמוד הפייסבוק ובערוץ היוטיוב של מרכז שניידר. ברגעים אלו ממש נשלח בקבוצת וואטסאפ לינק למשוב, כמו שסיפרתי לכם בהתחלה. אם יש לכם דקה, אנחנו נשמח. ובשבוע הבא תהיה פה דוקטור עירית שור ספיר, שתדבר איתנו על הפרעות קשב וריכוז. אני מחכה קוצר רוח לוובינר הזה. נשמח שתצטרפו אלינו, ויותר מנשמח אם תזמינו הורים נוספים להצטרף אלינו. אפשר להעביר להם את הלינק להצטרפות לקבוצות הוואטסאפ, ואז הם יוכלו גם לקבל את העדכונים.
שוב תודה לך, דוקטור ברנט, ושוב תודה לכם, ושיהיה לכולנו לילה שקט. המשך שבוע טוב, ונתראה בוובינר הבא. לילה טוב לכולם. לילה טוב.